ככה הוא אמר. שמעתי אותך, ואתה יודע שאני מאוד מעריך אותך, באמת הקשבתי בסבלנות, אבל נאמרו פה דברים מאוד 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 מטרידים וחמורים, החל מלהאשים את כולם, חוץ מאולי לבדוק אם ראש הממשלה עשה משהו מהמשטרה שהאשמת עכשיו ועד התקשורת, כולם אשמים, חוץ מאולי לחשוב שאולי ראש הממשלה שאתה אמרת, דודי, שאמור להיות אזרח אפילו מתחת לכל אזרח, אולי עשה משהו וצריך לבדוק אותו. עכשיו תקשיב, אני לא רוצה לראות ראש הממשלה נלקח לא באזיקים ולא באישון לילה מהבית שלו. כן, הנה אני אומר אפילו, אני מסכים שצריך לעשות את זה, אבל אגב, אני מסכים שהוא היה צריך לדווח לו ואולי שצריך לתאם איתו חקירות כי הוא ראש ממשלה, אבל גם לשחק עם זה ולמתוח את החבל יותר אי אפשר. ראש ממשלה הוא לא מורם מעם, ואני שמח שאני שייך למדינה שבה נשיא שסרח ואנס ישב בכלא, ושבה ראש ממשלה עכשיו עדיין נמצא בכלא, אהוד אולמרט, ואתה יודע מה? המומחים הכי גדולים אומרים שבנימין נתניהו לעומת השניים הללו קיבל גרייס הרבה יותר גדול בחקירות שלו, ולכן דודי, במקום להגיש חוקים שהרי באמת בינם לבין היגיון טוב אין דבר וחצי דבר, הרי אם הבן אדם חלילה מושחת, ואגב אני אומר פה לפרוטוקול, אני מקווה שיזוכה, אמר גם ראש האופוזיציה, לא רוצים להחליף ראש ממשלה בגלל שהוא נכנס לכלא, רוצים להחליף אותו בקלפי, ואני אומר, מקווה בשבילו ובשבילנו כעם ישראל, אתה מכיר מדינה אחת בעולם ש20 שנה כל ראשי הממשלה שלה נחקרו אחד? אתה יודע מה? רגע, אתה יהודי, אנחנו אוהבים להגיד שאנחנו אור לגויים, הרי אנחנו אוהבים להגיד שאנחנו אור לגויים, כל היום, אולי אנחנו הצבועים המתחסדים הכי גדולים, אנחנו בוחרים ראש הממשלה, למחרת אנחנו רוצים להכניס אותו לבית סוהר. אז אנחנו מדינה דמוקרטית, דודי, אתה בוחר אותו, למחרת אתה רוצה להפיל אותו. זה מה שקורה. דרך אגב, את ברק למה לא חוקרים על כל הכספים שברק עשה ב3-4 שנים נהיה מיליארדר כמעט? למה לא בוחרים? למה לא בוחרים? כי אנחנו הדמוקרטיה היחידה במזרח התיכון, ואנחנו צריכים לעבוד אני עשיתי דיון, אבל מעבר לזה, יצחקי, אני עשיתי דיון, אתה היית, אני עשיתי דיון על המשטרה עם ניצב יצחקי, שהוא בעצם אוסף חומרים על ח"כים ושרים. הרי אתה יודע את זה. הרי עכשיו הוא מקבל כמו סנדו מזור, הוא מקבל כאילו עכשיו גרס, כאילו הוא מקבל עכשיו ועדיין שלא יורידו אותו. ועדיין אתה כאזרח שמגדל פה ילדים ורוצה טוב, אני כאזרח רוצה שראש הממשלה ינהל את המדינה. לא, אין בעיה, הוא מנהל את המדינה ברוך השם 9 שנים, הוא מנהל את המדינה ברוך השם 9 שנים, בלי שאף אחד מתרוצץ אתכם בבטן מזה, אז אתם מנסים הכל. אבל למה לקחת את זה לשם? למה לא לחשוב שאולי ראש ממשלה סרח וצריך לעזאזל לבדוק את זה. עכשיו, אם יצא זכאי, יצא זכאי. אם יצא אשם, ילך לכלא כמו קודמיו. אני לא רוצה שהוא יצא אשם, דודי, תתפלא. אני רק רוצה דבר אחד, שתפסיקו עם הסיסמאות האלה של תקשורת אשמה, משטרה אשמה, ותיתנו לחקור ראש ממשלה, שיועץ משפטי שנחשב למקורב שלו, אומר שכנראה צריך לבדוק את זה. תקשיב, היועץ המשפטי לממשלה זה לא בני מזוז, זה לא איזה שמאלן, זה הבן שלו קיבל איזשהו, איך קוראים לזה, איזה מימון של איזה... תראה למה הדיון הזה מוביל, אבל תראה למה הדיון הזה מוביל. רגע, חיליק בר, שנייה. אבל אני ישבתי והקשבתי בשקט. אני יודעת, אבל עכשיו אתה צועק לא ממש בשקט. מה לעשות? יש קואליציה צעקנית, אנחנו צריכים ליצור גם כן. לא נותנים לדבר, משתיקים פיות למשטרה, לאופוזיציה, לתקשורת, מה לעשות? הוא לא קואליציה ולא אופוזיציה, עורך הדין פלג. שמתם שלא השלמתי טיעון אחד שלי, אבל בבקשה זה ניהול הוגן את התרמה. המתנשא הזה קורא לנו את התרמה. אבל סליחה, אבל למה אתה לא נותן להשלים טיעון? הוא קורא לנו את התרמה. חבר הכנסת אמסלם, תודה רבה. עכשיו כל אחד כוס מים ועורך הדין פלג. אני לא פוליטיקאי, ואני לא רגיל שצועקים לי באוזניים. אני מדבר באופן מתון, אני מבקש לומר את הדברים שאני אומר באופן משפטי. אני לא פוליטיקאי, למרות שיש לי דעות פוליטיות. מה שאמר חבר הכנסת אמסלם ומה שאמר חבר הכנסת בר, זה לא מה שאני אמרתי. אני לא אמרתי שאני רוצה לראות ראש ממשלה מובל באזיקים. דרך אגב, אני לא רוצה לראות אף אדם מובל באזיקים. ואני חושב שהמשטרה בהרבה פעמים, כמו למשל בעניין של שלומי לחיאני, ראש עיריית בת ים, שבסוף הורשע, היו שם בעיות קשות מאוד ב6 בבוקר עם מצלמות כדי להשפיל אותו. אני לא אומר שצריך לעשות זה לאף אחד, בוודאי לא לראש ממשלה. אבל העניין נמשך פה יותר מדי זמן. מי אשם בכך? אני לא יודע, אשמה זה מילה לא טובה, אני אגיד מי אחראי לזה. אחראי לזה, היועץ המשפטי לממשלה, הוא ואין בלתו. אתה חושב שבגלל העובדה שהוא קודם היה מזכיר הממשלה, ויום אחר כך הוא הפך להיות היועץ המשפטי לממשלה, זו פוזיציה שהוא פשוט לא יכול לקבל החלטות לא מהירות ולא נוגעות לראש הממשלה? אני מכיר את אביחי מנדלבליט כבר 20 שנה.
אביחי מנדלבליט הוא איש מאוד מוכשר, איש מאוד ישר. הבעיה של ניגוד עניינים שהיא הבעיה של האנשים הישרים והטובים, ולא הבעיה של הרמאים. כי הרמאי לא אכפת לו אם הוא ניגוד עניינים, כי הוא רמאי. אביחי מנדלבליט הוא יועץ משפטי לממשלה, הוא איש ראוי, הוא איש טוב, הוא מבין משפטים, מילא תפקידים. אז אתה לא מפקפק בהחלטה שלו לסגור תיקים מסוימים של נתניהו, ממש לא, אני רק אומר, לו אני הייתי היועץ המשפטי לממשלה, שישבתי מספר שנים על ידו בישיבות הממשלה, בעניינים הכי רגישים, הייתי אומר תודה רבה. ראש הממשלה, אני לא מטפל בענייניו, לא מכיוון שאסור לי, אלא מכיוון שאני יוזם את זה בעצמי. ונמנע מלעשות את הדבר הזה. כי הדבר הזה מחליש אותו. עיתונאים ואחרים ופרשנים משפטיים מכובדים מותחים על כך ביקורת. המעמד שלו נפגע כתוצאה מכך. זו אחת הטענות שהוא לא עמד בלחץ התקשורתי, ולכן הוא החליט לפתוח בחקירה נגד נתניהו. אפשר לומר ההפך, שבגלל נימוקים ענייניים, הוא משך את הבדיקה הזאת הרבה מאוד זמן. נניח שזה המצב, ואני מוכן להניח שזה המצב. אלא מה? בגלל שהוא היה כל כך מקורב לנתניהו, אז הוא סופק את הביקורת. ועכשיו הוא צריך לתת הודעה, ולהסביר למה זה נמשך כל כך הרבה זמן. הדברים האלה מאוד בעייתיים, משום שכולם יושב להם בחלק האחורי של המוח, יושב להם, אבל הוא היה עם נתניהו החוקים. במובן המילולי, הרחובי של המילה. הוא ישב עם ראש הממשלה, היה מזכיר הממשלה. גם יהודה ויינשטיין במובנים רבים היה עורך דין פרטי שלו. אבל נעזוב את יהודה ויינשטיין כרגע, נדבר על המצב הקיים. אביחי מנדלבליט, הוא לפי דעתי נקלע פה למצב שלא בטובתו. ואני שמעתי אותו בכנס של העמותה למשפט ציבורי בזיכרון יעקב לפני מספר שבועות, אמר דברים מאוד נכוחים, גם על חוק ההסדרה וגם על חקירות וגם על הרבה דברים, אבל היכולת לבצע אותם, כשמונחת על כתפיך משקולת, אבן רחיים כל כך רצינית של הקרבה האינטימית עם ראש הממשלה, אפילו כל מה שתעשה הוא נכון, וכל מה שתעשה הוא מדויק על פי הספר, תמיד אנשים יחשבו שיש פה איזשהו עניין לא בסדר. ולכן המשיכה הארוכה מאוד של העניין הזה יוצרת תחושות לא נוחות, אפילו אם היא מוצדקת. עכשיו צריך להסביר במרכאות, שוב, סליחה על הביטוי הרחובי, אם אין לי אחות או יש לי אחות, כביטוי הידוע. אני רוצה להתחבר לדברים שאתה פלג, אבל מכיוון אחר. עוד משפט אחד. כן. אני אמרתי לך לפני הדיון, אני לא פוליטיקאי, ואני מאוד לא רוצה להימצא נמוך, כמונו. חס וחלילה, מאוד לא רוצה... אמרתי שצועקים, זה לא בסדר. נמוך אמרת, לא צועקים. לא אמרתי נמוך. בכל זאת ערוץ הכנסת, עורך דין פלג, בואו צועקים פה, הכל בסדר. לא, אני מופיע פה הרבה, ובדרך כלל לא צועקים. אז צריך לנסות בעניין הזה לצאת מהעניין הפוליטי, למרות שיש פה פוליטיקאים, ולדבר על העניין המהותי, איך זה, מה מדינת... אומר לך חבר הכנסת אמסלם, אומר לך, בוא נחכה עם זה עד סוף הכהונה. איזה כהונה קודם כל? הנוכחית. עד סוף כל הכהונות, או הנוכחית, הלוא הוא עומד לבחירה. שנייה, אנחנו נדע אם הוא ראש ממשלה הבא רק לאחר הבחירות, שהוא יצטרך להרכיב קואליציה או לא יצטרך להרכיב קואליציה. בסדר, יש עוד שתי מילים. יש מדינות שהדבר הזה עובד. במדינת ישראל, לצערי, כאשר אנשים, ראשי ממשלות, ראש ממשלה, נשיא, שרים, יושבים בבתי סוהר, ההצעה הזאת היא הצעה שלדעתי הציבור לא יקבל אותה. אוקיי, משפט אחרון של כל אחד מכם, כן. קודם כל, להתחבר לנושא של הבעייתיות, ניגוד העניינים של מנדלבליט. אני חושב שגם חבר הכנסת ידידי אמסלם וגם בליכוד בכלל צריכים להבין שאם במנדלבליט נפלה שלהבת, אוקיי, כנראה, אולי, תכניסו לראש שיש סיכוי שזה לא קונספירציה, לא של השמאל, ולא של התקשורת, ולא של המשטרה, שאת כולם אגב מינה ראש הממשלה והשתלט גם על התחומים האלה, אלא שאולי, רגע, ידידי, אולי יש משהו. עכשיו, אני לא אומר, קחו אותו באזיקים, תכניסו אותו לכלא. אני מבקש מכם, פעם אחת להיות עניינים, הרי אכפת לכם מהמדינה הזאת, לא פחות מאיתנו. אני רוצה להגיד לך משהו, לגבי הזה. אין בעיה, אני מסיים, רק להגיד לך משהו. ממש שאולי, אם אתה אומר שכל שני וחמישי חוקרים פה שר או ראש ממשלה, יכול להיות שאנחנו מוכים בשחיתות במדינה הזאת, ויכול להיות שצריך לתת לאנשים לבדוק אותה, בלי להתקיף אותם שהם שמאל או תקשורת או משטרה או ינת, כי יכול להיות שאנשים באמת מושחתים. ואם אנשים מהממשלה נכנסים חדשות לבקרים לכלא, כנראה שיש לזה סיבה. הוא אומר שזה נמשך והוא אפילו לא יודע על מה.
הוא לא, אין חומר, מה שמרגיז אותי כאן... יש חומר, אז תן לחקור. שנייה, הוא לא יודע, אבל הוא כבר החליט שזה נמשך. יכול להיות, רק שנייה, יכול להיות שצריך עוד זמן בכלל, אבל שיטתו זה נמשך. למה? הוא כבר רוצה לראות את נתניהו בקלבוש, אבל לגבי הנושא שלו, תקשיב טוב, מנדלבליט, מה קרה לו פה? ניסו עליו 20-30 תיקים, הוא כבר צריך, לדעתי, הוא נמצא במצב פסיכולוגי בעייתי, הוא אומר רק שנייה, אני חייב לתת להם משהו, הם כל היום מכפישים אותי שאני לא ישר, שאני לא אגו, כן, זה כמו הילד שלי, מבקש ממני 20 בקשות, אין שום אופציה שהוא ראה את החומר ואמר, זה שווה חקירה, תקשיב, לא, בגלל שהמערכות חונקות אותו, זה מה שקורה יום יום, אני היום קורא שניצב יצחקי עומד על רגליים אחוריות, הוא עומד על רגליים אחוריות על מה? דודי, כי אולי יש משהו, אבל למה לא נכנס לראש שאולי יש משהו ואולי יש פה שחיתות? ניצב יצחקי עשינו דיון על התיקים שהוא עושה לכל הח"כים פה. אז הכל נכון חוץ מהאפשרות שיש... אני אומר דבר מאוד פשוט, יש פה מערכת שלמה עם צבא שלם שכל המטרה שלו להוריד את נתניהו, זה הסיפור. אנחנו עכשיו עם אבא של הדר גולדין, אז בבקשה. דיקטטורה ולא... חבר הכנסת חיליק בר. יש פה דיקטטורה שמאשימה את בתי המשפט, את התקשורת, את השמאל, הכל. זה סתם בדיחה, אתה יודע כמוני. חבר הכנסת אמסלם, נגמר לנו הזמן. חבר הכנסת חיליק בר, תודה רבה. עורך הדין איתן פלג, תודה לך. יניר